שלום וברכה מוריי ורבותיי, ביום הזה לפני שנים רבות ננעלו דלתות בית המדרש, ובית שמאי ובית הלל ישבו יחד ומנו כמה אנשים פוסקים כדעת שמאי וכמה כדעת הלל. מקור הדברים הוא בתוספתא, וזה הובא בגמרא במסכת שבת דף י"ז עמוד א'. שם הגמרא מעדכנת שהלל ישב כפוף בפני שמאי כל אותו היום, והיה אותו היום קשה לישראל כיום שנעשה בו העגל. רש"י כותב במקום שהסיבה שזה היה קשה לישראל כיום שנעשה בו העגל היא בגלל שהלל ישב כפוף לפני שמאי מחמת ענוותנותו. בתוספתא במקור הדברים זה לא מובא. בירושלמי זה מובא בצורה הרבה יותר חמורה, שאפילו היה שם איפשהו הרג ורצח בין הניצים לשם שמיים. אבל שימו לב טוב מוריי ורבותיי, עם ישראל כולו בארץ ישראל ובגולה מתייחס ליום הזה כאל יום שנעשה בו העגל. על מה? על ויכוח שנעשה בבית המדרש, שאנחנו עוד לא יודעים האם כל הדעות מסכימות שהוויכוח הסתיים בכך שהלל ישב כפוף בפני שמאי, ולכן נגזרה הגזרה על העם להתייחס ליום הזה כאל חטא העגל, או שמדובר בסך הכל ביום שבו ננעלו בדלתות בית המדרש והיה ויכוח הלכתי מרקיע שחקים. איך אנחנו נמצאים בימינו? עד כמה מעניין אותנו מה קורה בבית המדרש? עד כמה כל אחד ואחד מאיתנו יושב ומסתכל מה קורה בישיבות הקדושות ועל פי זה מנהל את אורח חייו? לצערנו ולבושתנו, לפעמים אנחנו שקועים בגשמיות שלנו ועל פי המנסים לקבוע מה יקרה בישיבות, על פי הבחירות, על פי הפוליטיקה. העולם מנוהל להפך לגמרי. העולם מנוהל דרך הישיבות הקדושות, דרך הכוללים, ואם שם יש בעיה, כולנו סובלים בגינה. אלו הדברים שאנחנו אמורים לשים בראש סולם העדיפויות. אותם עלינו לשמור יותר מכל דבר אחר, ורק משם תצמח הישועה ויגיע השפע לכל עם ישראל. תורה, עבודה וגמילות חסדים, שלושת עמודי העולם. את העמודים לא רואים, אבל הם אלו שמחזיקים את העולם, והם אלו שמחזיקים בעצם את כולנו. ברוכים תהיו.